מדרכה. מדרכה היא מקום לרומנטיקה. על המדרכה הכל מתחיל. כתבתי את רוב הטקסט הזה כשישבתי על ספסל בדיזנגוף בפברואר השנה. פשוט הסתכלתי מסביב וכתבתי את מה שאני רואה. למה קראתי לו 130 סנטימטר? כי החוק מתייחס למדרכה באופן יבש ופונקציונלי. כאילו הפונקציה שלה היא להיות נתיב תנועה ממקום למקום. הולכי רגל הם עוברי דרך, וכדי לנוע הם צריכים רוחב של 130 סנטימטר. זה מאפשר מעבר של עגלה או כיסא גלגלים, ואם 1.30 מטר זה המינימום, אז הוא גם המקסימום. רוב העיריות לא אוכפות חנייה על המדרכה, ואפילו כשהן כן הולכות לאכוף, זה נחשב בסדר כל עוד משאירים מעבר של 130 סנטימטר. אבל מדרכה היא לא כמו נתיב, היא לא נתיב תנועה מאלף לבית. מדרכה היא בית, היא מקום לשהות בו. על המדרכה אפשר להיות ביחד באמת. כשהולכים ביחד אפשר לתת לילדים 100% מהקשב, בלי לנהוג תוך כדי, בלי למהר, בלי עצבים ובלי פחד. מדרכה היא מקום לשקוע במחשבות. מדרכה היא מקום להמשיך בו את השיחה אחרי האימון. מקום לשחק, מקום להשוויץ בחולצה החדשה. מדרכה היא המקום שבו הורים מלמדים את הילדים שלהם מהי עצמאות. רחובות העיר הם המקום להתמודד עם הפחד מהשונה מאיתנו. הם המקום להתמודד עם הפחד מזקנה. על המדרכה פוגשים את כולם. כולנו נהיה זקנים יום אחד עם משפר מזלנו. ואם נגור בשכונה סטרילית שבה כולם כמונו, מביטים על השאר דרך השמשה, לאיזו קבלת השונה נחנך את הילדים. יש אנשים שעובדים על המדרכה, בהמון עבודות שונות. רחובות העיר הם מקומות מפגש. מדרכה היא מקום לנסות דברים, לפגוש אחרים וגם את עצמך. מדרכה היא מקום להיות לבד. מדרכה היא מקום להיות ביחד. מדרכה היא מקום להיות לבד, אבל להרגיש עטוף באנרגיה אנושית. אנחנו חייבים אנשים אחרים סביבנו כדי להבין את עצמנו. לא רק לצפות בסרטונים ביוטיוב, בבית, או להאזין לפודקאסטים באוטו. אנחנו צריכים משוב מהעולם הפיזי. לראות ולהיראות. לעזור ולהיעזר. כמה מאיתנו שקעו בדיכאון כשלא יכולנו להתהלך בחופשיות? אנחנו זקוקים לאנשים, לא מכוניות. תותים, במקום עוד מכונות של מלחמה. מטר 30 זה לא מספיק למשפחתיות. זה לא מספיק לרומנטיקה. זה לא מספיק לתחושת ביטחון, לתחושה שאתה בבית, שהעיר היא שלך. זה לא מספיק אפילו לעבור זה מול זה בלי שמישהו ירד לכביש. 1.30 מטר זה לא מספיק כדי לשחק, כדי לאהוב, כדי לשוטט, זה לא מספיק לכלום. מדרכה היא לא רק צינור תנועה. הרחוב הוא מקום בפני עצמו, הוא יעד. רחובות העיר הם מקום לצאת אליו בכל מזג אוויר. זה הבילוי הכי נגיש, הכי זול והכי מגוון. הרחוב הוא מקום להתאהב. ברחוב הכל מתחיל. ביום כיפור, ברגע שהרחובות נהיים בטוחים, אנשים יוצאים לרחוב. ואז אפשר לראות איך נראית התנהגות אנושית טבעית כשלא מוטלות עליה המגבלות הדרקוניות של עיר שמתוכננת על ידי נהגים עבור מכוניות. אנשים הולכים בזוגות, בקבוצות, במשפחות. אנשים רוכבים ביחד ולא בטור, מה שלא אפשרי בשום יום אחר, כי החלטנו שמדרכה צריכה להספיק למעבר אדם אחד, ושביל אופניים צריך להספיק למעבר רוכב אופניים אחד. אל תצמצמו אותנו למטר 30. רחובות הם החיים. רחובות היו פה לפני הרכב הפרטי וישארו גם אחריו. אנחנו בני אדם, לא רובוטים בתנועה. אנחנו צריכים את המדרכה כדי לחיות, כדי לתקשר, כדי לאהוב. ואנחנו צריכים את כולה. להולכי רגל בלבד, בלי תירוצים. המדרכות שייכות להולכי הרגל, לכל אורכן ולכל רוחבן, וגם זה לא מספיק.
עיר שתשכיל לשמור על המדרכות שלה מכל משמר, היא עיר שתחיה. עיר שיש בה חיים ברחוב, היא עיר שתצליח. לא עיר שמתגאה בחניוניה, תהיה עיר העתיד של ישראל. בטח שלא עיר שמפקירה את כל מי שמחוץ לאוטו, שמפקירה את הילדים, הקשישים, הנכים. עיר שבה נעים ללכת ברגל. עיר שבה השהייה ברחוב היא חוויה. עיר שבה נעים לקחת אוטובוס. עיר שהרחובות שלה חיים, חופשיים, מזמינים אנשים לשוטט. תהיה עיר העתיד של ישראל. ככל שאתה נותן יותר תשתיות של תחבורה ציבורית, אתה תקבל יותר תחבורה ציבורית. כמו שכשאתה תיתן יותר תשתיות של כבישים, תקבל יותר פרייבטים. תיתן יותר תשתיות של הולכי רגל, תקבל יותר הולכי רגל. תיתן יותר תשתיות של רוכבי אופניים, תקבל יותר רוכבי אופניים. אז זה הסיפור.